הסיפור התחיל לפני כ-27 שנים. זה היה בקו ג' אייר 1974. יצאנו לטיול שנתי. כן. יצאנו לטיול שנתי. אני זוכר בבוקר, לפני שירדנו עם כל הציוד לבית הספר, כמובן שההורים הפצירו בנו, ממש ביקשו והתחננו שלא נצא לטיול הזה. למה? כי הייתה להם מרגישה רע. אמרו לא לצאת, לא כדאי, בלי שום סיבה? הייתה להם מרגישה שכאילו שמשהו רע עומד לקרוא. רק ההורים שלך או גם ההורים של האחרים? הייתי אומר לכל ההורים. ממש? ככה הגעתם יחד למקום האיסוף ואמרו החברים... אני זוכר את ההורים שלי. בעיקר את האימא, את הדמעות של האימא, שממש ביקשה והתחננה שלא נמצא לטיול הזה. אבי שעזר לנו להוריד את הציוד לבניין בית הספר בצפת, בדרך, כל הדרך הוא ממש ביקש והתחנן שלא נמצא לטיול הזה. פשוט הרגשה לא טובה. באותם ימים, כן. פשוט לא שמענו להורים, וכן יצאנו לטיול הזה. זה פשוט מהרגשה לא טובה, זה כל ה... כן. מעניין ממש. לאיפה הטיול היה מתוכנן? הטיול היה אמור... הטיול בהתחלה היה אמור להיות 4 ימים למדבר יהודה. כשהגענו לבני בית הספר בצפת, כמובן שאני ואחי יעקב, גם אחי יעקב יצא איתנו לטיול הזה. הגענו לבני בית הספר, התארגנו בשלשות, המורים הכירו בשמות, ועלינו לטיולית שיסע אותנו לטיול הזה. יצאו איתנו כ10 מורים, ושתי חיילי צה"ל שהיו אמורים לשמור עלינו בטיול הזה. תוך כדי נסיעה, שרנו, שמחנו, כעבור שעה קלה אנחנו מגיעים לאזור עכו, ושם עצרו אותנו שוטרים שלנו וחיילים, שאמרו לנו, הטיול מבוטל, אתם חוזרים הביתה כי יש חדרת מחבלים באזור. המורים התעקשו שנמשיך בטיול. הם הלכו למשטרת עכו, הם הוציאו אישור מיוחד שנמשיך בטיול, ובדקה ה-90 הם שינו את המסלול. במקום להמשיך למדבר יהודה, המשכנו לכיוון מעלות. ולמרות שהם ידעו שיש חדירה של מחבלים. כמובן שתוך כדי נסיעה למעלות, המשכנו לשיר, המשכנו לצמוח. כעבור חצי שעה נוספת אנחנו מגיעים לאזור נהריה, ומשם המורים הורידו אותנו דרך הרים, דרך סלעים. הלכנו הרבה ברגל עד שהגענו לבית הספר נתיב מאיר במעלות. בסך הכל יצאנו להכיר את המדינה שלנו, ליהנות מזיו יופיה של ארצנו, וזה מה שעשינו באותו יום. לעת ערב הגענו לבית הספר נתיב מאיר במעלות, ושם אנחנו פוגשים ילדים ששיחקו בכדורגל ובכדורסל, ולמרות שהיינו עייפים הצטרפנו אליהם למשחק, ולאחר מכן העלינו את הציוד לבני בית הספר נתיב מאיר במעלות, ושם התארגנו על השינה בלילה. פרסנו שמיכות על הרצפה בשקי שינה. מה שמעניין... בתוך בית הספר. בתוך בית הספר. מה שמעניין שבאותו ערב זה היה יום ההולדת שלי, ולקחתי איתי הרבה דברים טובים כדי לשמוח יחד עם אח שלי ויחד עם החברים שלי באותו ערב. רקדנו, שמחנו, עשינו ערב הווי, והיינו מאוד עייפים והלכנו לישון. כמה שעות קודם לכן חדרו 3 מחבלים מגבול לבנון, חדרו לאותו אזור. בדרך למעלות
הם חדרו לבית משפחת כהן, הם הרגו את, את האבא ואת האמא ואת הילדה הקטנה. היה להם עוד בן נוסף שהוא היה חירש, חירש עיניים. כנראה שההורים הספיקו לחדו אותו בארון, וכך ההורים לא נגעו בו לרע. אותם מחבלים המשיכו בדרך למעלות. בדרך הם הרגו עוד שלושה טרמפיסטים שנסעו באותה עת בכיוון למעלות. המחבלים הגיעו לעזוב את הספר, והם חשבו להסתתר בלילה. הם חשבו להתחבות בלילה על מנת לתפוס ילדים שיבואו בבוקר ללמוד באותו בית ספר. אבל כשהם התקרבו לבית הספר, הם ראו את, את הטיולית שהסיעה אותנו, והם החליטו לערוך חיפוש באותה טיולית. להפתעתם, הם מגלים מורה, הם גילו מורה שהיה ישן באותה טיולית. ביומים על המורה הזה, כמובן שהמורה התחנן על נפשו, ביקש על נפשו שהמחבלים יעזבו אותו ולא יגיעו בו לרע, כי הוא צעק שם שיש לו ילדים ויש לו משפחה. המחבלים הבינו שיש תלמידים בבית הספר, וביומים על אותו מורה הם לקחו אותו לכיוון הפתח של בית הספר, ואותו מורה צעק בקולי קולות: מחבלים, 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 תקומו ותברחו. באותם רגעים מי שהצליח לברוח ברח. אז שמעו, שמעו את הקריאה שלו. כן. אתה שמעת את הקריאה שלו? לא, אני הייתי ישן. אבל ראית ששמעת פתאום תכונה סביבך, אנשים? כן, היו צעקות. היו כ-20 חברים שהצליחו לברוח מהחלונות, לקפוץ מהחלונות ולברוח. היו איתנו כ-10 מורים שגם הם ברחו מהמקום, קפצו מהחלון וברחו. כמובן שגם שתי חיילי צה"ל שהיו איתנו, שהיו אמורים לשמור עלינו, הם ברחו יחד עם המורים. ברחו? והשאירו אותנו לבד בתוך הבניין. מה אתה אומר? נשארנו כ-85 ילדים בתוך הבניין. ומה עשו למורה הזה שצעק? הוא נשאר איתנו. לא הרגו אותו בגלל שצעק? לא, הוא נשאר איתנו עד הסוף. אני שכבתי על הארץ כשאחי יעקב התעורר לפניי ומנסה להעיר אותי, אומר לך: אין, תקום, תפסו אותנו מחבלים. אני הייתי מאוד עייף ואמרתי לו שאני עייף ואני רוצה לישון. המשכתי לשכב. בן כמה היה יעקב באותה? הוא היה קטן ממני בשנתיים. זאת אומרת, הוא היה בן 15 ואתה בן 17, משהו כזה? הוא היה בכיתה ט' ואני הייתי ביהוד א'. כן. אז אתה רוצה להמשיך לישון, למרות שהוא מאיר אותך ואומר לך שיש מחבלים, אתה מתעלם עם זה. כן, אני הייתי מאוד עייף, והמשכתי לשכב עם עיניים עצומות על הארץ. כשברקע היריות מהדהדות וצעקות של החברים, ואז אני פותח את העיניים, ואני רואה את אחד המחבלים עומד עם הקלצ'ניקוב ביד וצועק בקולי קולות: תקומו ותרימו ידיים. מחבל שני, כנראה שהוא עלה לקומה של הבנות. הוא קרא את זה בערבית? כן, הם צעקו בעברית ובערבית. מחבל שני עלה לקומה של הבנות. כנראה שהמחבל השלישי היה מחפה מאחור. אני בהתחלה חשבתי, סברתי, שמדובר פה באיזו בדיחה או באיזו מתיחה. הייתי בטוח ששתי החיילים ששמרו עלינו, וגם להם היה להם עוזי ביד. אני הייתי בטוח שהם צועקים השכמה. מי בכלל חשב על מחבלים? והמשכתי לשכב על הארץ בעיניים עצומות. לא התייחסת בכלל לכל המחבלים? לא התייחסתי, לא כלום. אני הייתי כל כך עייף שהמשכתי לשכב על הארץ, המשכתי לישון. לא עברו שניות מספר, ואחד המחבלים טרח להבהיר לי שאכן מדובר פה בחדירת מחבלים. המחבל ניגש אליי, הוא נתן לי בעיטה בצלעות. מהכאב אני מנסה לקום, לעמוד על הרגליים, ואותו מחבל נותן לי מכה עם מכת של הקלצ'ניקוב לגב,
ואז למעשה הבנתי שתפסו אותנו מחבלים. המחבל השני בינתיים הוא הוריד את הבנות שהיו קומה אחת מעלינו, הוא הוריד אותם לקומה שלנו, וקשה לשכוח את הצעקות ואת הבכי של הבנות. המחבלים ריכזו אותנו בפרוזור של בית הספר. זה היה פרוזדור ארוך וצר. הם חילקו לנו כל מיני פתקים הכתובים בעברית ובו הם מבקשים את הדרישות שלהם. אנחנו הבנים ניסינו להרגיע את הבנות. מה שהם דרשו מהמדינה? כן. הם דרשו אז לשחרר כ-20 מחבלים שהיו כלואים בארץ, ביניהם המחבל קוזו אוקמוטו. הם רצו ששגרירי צרפת ורומניה יבואו עם קוד מסוים. שמי יבוא? מי הם רצו שיבוא? שגרירי צרפת ורומניה. עם קוד מסוים, והם רצו מסוק שיטיס אותם מסוריה. כמובן. מה הם היו שייכים לאיזה ארגון? זה ארגון הפתח. והבוס שלהם זה... ערפאת. ערפאת. והם חשבו, כמובן שהם חשבו לקחת אותם בני ערובה לסוריה. בינתיים כוחות המשטרה והביטחון מתארגנים בחוץ. מיד נודע להם אלה שברחו ש... כן. כוחות הביטחון מתארגנים בחוץ, השוטרים, משמר הגבול, ונותר קשר ראשוני עם המחבלים. אנחנו שכבנו על הארץ, היינו מאוד עייפים מהטיול. הבנות המשיכו לצעוק ולצרוח, אבא, אמא. אנחנו הבנים ניסינו כמה שיותר להרגיע את הבנות, אבל פחדנו, כי ידענו מה המטרה של המחבלים. הם באו במטרה להרוג אותנו, והיינו בטוחים שאנחנו עומדים למות. ילד בכיתה י' עומד ממש בפני המוות. כן. קצת לספר את זה. דמה, אז בוא תיקח קצת אוויר. אנחנו נשמע איזה שיר מסוים, תנוח, ואחר כך נמשיך, בסדר? אוקיי, בסדר. בסדר, חיים. משפחה, ואחר כך עוד כמה טרמפיסטים, השתלטו על בית הספר לשנות בוקר, והרגו איזה ילדה שניסתה לברוח, ואחר כך תמיד יקעו בילדים, ויראו להם בין הרגליים וליד הראש. ואז שעה לפני סוף האולטימטום, קצת לפני, אז חיילי צהל זרקו רימון עשן, ומיד המחבלים נכנסו לכיתה, והתחילו לירות שם על הילדים, הכל היה עפוף באשן. חיים אסולין היה בחוץ, הוא היה יכול לברוח, הוא יכול להימלט, אבל אחיו יעקב היה בפנים בתוך הכיתה, ולכן הוא לא יכול להישאר בחוץ, הוא היה חייב להיכנס פנימה, לנסות להציל את אחיו, ושם אנחנו היינו. כן, חיים. כן, נכנסתי לכיתה. כן. ופשוט נהיה לי חושך בעיניים. ראיתי את המחבלים עומדים באמצע הכיתה, והם פשוט יורים בחברים שלי ובאח שלי. ומה שראיתי בתוך הכיתה זה פשוט עשה לי רב הנשמה. ראיתי את החברים שלי מתבוססים בדמם, מתים מול העיניים שלי. דם מתאז על הקירות, חלקי גופות היו מפוזרות בתוך הכיתה, ידיים, רגליים וכל מיני חלקים אחרים שיצאו להם מהגופות. אני ניסיתי לעזור לחברים שלי, אבל מה יכולתי לעשות? לא יכולתי לעשות שום דבר. מה סוגר ניסית לעזור? רציתי לעזור לחברים שלי, רציתי לעזור להם, אבל הרבה לא יכולתי לעשות שום דבר, כי המחבלים עבדו וירו ופוצצו שם כל מיני רימונים וחומרי חבלה שהם פוצצו בתוך הבניין, ובינתיים כוחות של צה"ל גם חדרו לתוך הבניין. היה קרב יריות בין המחבלים לבין חיילי צה"ל. ואיפה אתה היית כל אותו זמן? איך אתה לא נפגעת? אני כבר נכנסתי לתוך הכיתה,
התקרבתי לאחי יעקב, ואחי יעקב כבר היה, הוא היה פצוע, הוא נפצע, הוא היה כולו מלא בדם. התקרבתי אליו וניסיתי לעודד אותו, והבטחתי לו ואמרתי לו שלא ידאג, בעזרת השם אנחנו נמצא מפה חיים מהבניין. ואז אני מסתובב אחורה, ואני רואה את החבר שלי יעקב קבל, זכרונו לברכה. הוא ניסה להיאבק עם אחד המחבלים, אבל שניות המחבל השתחרר ממנו, ירה בו צרור לחזה ולראש והרג אותו במקום. ואז תארו לכם, שלושה מחבלים עומדים מולי עם מטווח קצר מאוד, ושלושתם יורים בצרורות לגוף שלי. חטפתי 42 כדורים שחדרו לי לגוף, ועוד רסיסים שחטפתי בכל חלקי גופי. נפלתי על הארץ מתבוסס בדמי, ולפני שאיבדתי את ההכרה, הצלחתי לשמוע את החברים שלי, רגע לפני שהם עצרו את נשמתם לבורא יתברך, צועקים ואומרים, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, והם פשוט מסרו נשמתם לבורא יתברך. נפלתי על הארץ מתבוסס בדמי, הרגשתי כיצד כוחותיי עוזבים אותי. אני זוכר שאמרתי לעצמי, זהו, אני אבוד, אני עומד למות. 42 כדורים. ולפני שאיבדתי את ההכרה, צריכתי לומר שמע ישראל. הרגשתי כיצד כוחותיי עוזבים אותי. הרגשתי כיצד הנשמה מתנתקת מהגופה שלי. מה קרה עם יעקב? הוא היה פצוע. פצוע. הוא היה פצוע, הוא היה פצוע. נפלתי על הארץ, הספקתי לומר שמע ישראל, הרגשתי כיצד כוחותיי עוזבים אותי, הרגשתי כיצד הנשמה מתנתקת מהגופה שלי, ומאז ראיתי ושמעתי הכל מלמעלה. הנשמה פשוט רחפה מעל הגופה, ראיתי את הגופה שלי מרוסקת למטה, מלאה בדם. בינתיים כוחות של צה"ל חזרו לתוך הבניין, היה קרב יריות בין המחבלים לבין החיילים שלנו. החיילים שלנו הצליחו להרוג את המחבלים, אבל המחיר היה כבד מאוד. 23 גופות של ילדים ועוד כ-60 פצועים. כלומר, היו 60 שניצלו מתוך אותם 85? כן. ו-23 חברים שלך למעשה נהרגו? 23 חברים? 23 חברים שלך נהרגו למעשה? 23. 22 קברו באדמה, אני הייתי הגופה 23. בינתיים חיילי צה"ל פרצו לתוך הבניין, הם הצליחו להרוג את המחבלים, אבל המחיר היה כבד מאוד. 23 גופות של ילדים ו-22 ו-60 פצועים. ואז אני שם לב, אני רואה את הרופא הצבאי שנכנס ביחד עם החיילים שלנו לתוך הבניין. הוא עורך בדיקה על הגופה שלי, הוא מצביע על הגופה שלי, הגופה שלי הייתה מרוסקת, כל האיברים היו שפוכים בחוץ, איבדתי הרבה דם, ופשוט לא נותר לרופא אלא לקבוע את המוות שלי. ראיתי כיצד מכניסים את הגופה שלי לתוך שק של מת, ומשם לקחו אותי לחדר מיטים בבית החולים בנהריה. ואת כל זה אתה רואה מעל הגופה? מעל הגופה. הרי אנחנו יודעים ש אנחנו יודעים שנוצרנו מכלום ואנחנו חוזרים להיות כלום. הגוף כמעט ולא שודר, הגוף הוא נגמר בסופו של דבר. מה שנשאר זה הנשמה. הנשמה רואה, הנשמה שומעת, וכמובן זה כל מעשיך בספר מסביב. וזה מה שראיתי, אני כל הזמן רחפתי מעל הגופה והסתכלתי מלמעלה. זה היה מוזר, הייתי רגיל להיות בתוך הגופה, פתאום אני מחוץ לגופה. רציתי לצעוק, אבל לא היה לי פה לצעוק. רציתי לחזור לגופה, אבל פשוט לא יכולתי. ואז ראיתי איך ששמו אותי בתוך שק של מת, ואיך שפינו אותי יחד עם החברים הרוגים לחדר מיטים בבית החולים בנהריה. הייתי כ-8 שעות בתוך שק של מת, בתוך חדר המיטים. ההורים שלי, המשפחה, חיפשו אותי בין הפצועים, בין הניצולים. כשלא מצאו אותי,
למעשה הם היו אמורים לזהות את הגופה שלי בחדר מיתי. אבל תארו לכם, אבא ואמא שמקבלים ידיעה שהבן שלהם נהרג, איזה כוח, איזה אומץ יהיה להם להיכנס לחדר מיתי לזהות את הגופה של הבן שלהם. ואז באותם ימים היה לי דוד שבאותם ימים הוא היה עובד כמתנדב בחברת קדישה בצפף. הוא היה רוחץ מתים לפני הגבורה, מתאר מתים לפני הגבורה. והוא החליט להיכנס לחדר מתים לזהות הגופה שלי. וזה מה שהוא עשה. הוא נכנס לחדר מתים ופשוט פלא פלאים. אני רואה, זה פשוט השגחה פרטית. פשוט מאוד, השגחה פרטית. אנחנו צריכים להבין שהבורא יתברך משגיח עלינו כל רגע, כל שניה מהחיים שלנו. הדוד נכנס לחדר מתים. הסייק הראשון שהוא פותח, הוא מגלה אותי כשאני מתחיל להראות סימנים חיים בתוך הסייק של מת. הדוד שהכיר את הסימנים של מת, הוא ידע איך מת נראה. הוא החליט לערוך בדיקה בגופה שלי, הוא גילה שהגופה שלי עדיין הייתה חמה. רגע, ואז אתה הרגש שאתה חוזר לגופה או משהו? לא, לא. כי היית מחוץ לגופה כל הזמן. הייתי מחוץ לגופה, אני עדיין מחוץ לגופה. הדוד בודק ומגלה שעדיין יש לי דופק, הדופק היה חלש מאוד. ואת זה הרופאים לא גילו? את זה הרופאים לא גילו. כלומר, הרופא הצבאי הוא לא גילה את זה. כלומר, הוא היה יכול חס שלום לקבור אותך ובלי, ולמרות שיש דופק, או שהדופק הפסיק ואחר כך התחיל מחדש? כנראה שהוא לא גילה את הדופק. הדוד עלה על זה. דבר זה. והוא התחיל, הוא לא הבאת ההשתונות. הוא התחיל לצעוק בכל הקולות, הוא חי, הוא חי, הוא חי. הוא הזיק את הרופאים שבאו מיד. הוציאו אותי מתוך השנמת, לקחו אותי לחדר ניתוחים, טיפול נמרץ. ושם במשך מספר הימים הרופאים טיפלו בגופה שלי. הנשמה כל הזמן רחפה באוויר מעל הגופה. כלומר, ראיתי ושמעתי את כל מה שהרופאים דיברו ביניהם. כלומר, כל אותה עת כבר דופק היה, היה לך כבר דופק ו... כלומר, כן, לא הייתה לא היית כבר מוגדר כמת קליני. כנראה שכבר הם גילו את הדופק, הם... אז כבר לא היית מוגדר כ... הם התחילו לטפל בגופה שלי. כן. לאחר מכן לקח לי שנה שאני מחוסר הכרה. כמה זמן לקח כשיצאת מכלל סכנה? כל זמן, זאת אומרת שנה הזאת הייתה בלי הכרה עדיין. שנה הייתי בלי הכרה. הייתי מוגדר כמת קליני. זה צמח, מה שנקרא. הייתי צמח, והייתי מחובר לכל מיני מכונות הנשמה, לכל מיני צינורות שחיברו לי בתוך הגוף, תחבושות וגבס, שהגוף שלי מונח בתוך התחבושות וגבס, וכולי הייתי מלא דם. ואתה בתקופה בשנה שהיית הצמח, אז אתה ידעת מה קורה סביבך? כמובן זה פשוט מעניין מאוד. הנשמה שלי כל הזמן הייתה צופה על הגופה. אני פשוט ראיתי כל מה שקורה למטה. כלומר, בכל השנה שהיית צמח גם אתה זוכר אותה, את התחילה. כמובן שזו הייתה השנה הכי פעילה בחיים שלי. זו השנה הפעילה ביותר? אבל בוא נניח לזה כרגע. לא, זה מאוד מעניין, כי אני חושב שיש הרבה אנשים, אולי סליחה רגע חיים, יש אנשים שלצערנו הקרובים שלהם, אני מתאר לעצמי, גם בזמן הזה הם מוגדרים כצמח. וזה רק צריך לדעת, הם בטח רוצים לדעת עם הקרובים שלהם, עם אותם קרובים שלהם שהם הולכים לבקרים אותם, הם יודעים שהם באים לבקר אותם, הם רואים אותם. כמובן שהם יודעים הכל, הם פשוט שומעים ורואים הכל. הגוף נמצא באיזו תרדמה כזו שאנחנו יודעים מה זה הגוף בשר. כך אדם מת, יש לו גוף, בלעדי הנשמה הוא לא מרגיש שום דבר, לא כלום. ככה זה צמח, בדיוק אותו דבר. הנשמה כל הזמן מרחפת מעל אוויר, מעל הגופה, היא רואה ושומעת כל דבר. וזה מה שקראתי. ואתה ראית שמדברים אליך? כמובן, ראיתי ש... את התאורים? אני ראיתי שהם מדברים,
המשפחה, ההורים ישבו מסביב המיטה שלי עם תהילים ביד, הם בחו, הזילו דמעות, התפללו, קראו תהילים לשם יתברך שירחם עליי. אנחנו יודעים שברגע שאדם נפטר, אדם כשמגיע הזמן שלו הוא נפטר מן העולם, אנחנו יודעים שאת הגופה משאירים כשעתיים על המיטה. אולי בשמיים ירחמו עליו, ייתנו לו צ'אנס שיחזור לחיים ולתקן. זה מה שהרגשתי. שנה שלמה. שנה שלמה, אני לא הייתי צמח, לא התעוררתי, אבל אני ראיתי ושמעתי כל דבר מלמעלה. אני שמע כל הזמן, ראתה ושמע הכל. ומה שמדהים, בעזרת השם, אני עומד להוציא ספר. אני עומד להוציא ספר, ובספר אני כתבתי הכל. אני כתבתי אפילו מה אנשים דיברו ביניהם. מה הרופאים דיברו באותו חדר ניתוח, כי הם ניסו לטפל בגופה שלי. ואת זה אמרת אחר כך להורים ולכל מי שהיה שם. כמובן שסיפרתי, אני סיפרתי לרופאים, הרופאים היו בעלם. הם לא הבינו מה קורה, הם חשבו כאילו שהם שאלו אותי אם, הרי אנחנו יודעים שהרופאים, בזמן שהם עושים, בזמן שהם עושים ביקורת, הם באים לטפל בחולים, הם מדברים בלטינית, הם מדברים אנגלית. אני בחיים שלי לא, אומנם בבית ספר אני למדתי אנגלית, אני ידעתי כמה משפטים באנגלית, אבל אני פשוט סיפרתי לרופאים מה הם דיברו ביניהם, הם היו בהלם, הם לא הבינו, הם חשבו שלמדתי אולי, שפעם למדתי את רפואה או משהו כזה. אני בחיים לא למדתי רפואה, אני פשוט סיפרתי להם בדיוק מה שהם דיברו ביניהם. ובמצב הזה של צמח אתה היית שמח, עצוב, מפחד, מה הרגשת כנשמה? הייתי מפחד והייתי עצוב מאוד. אבל בוא נשאיר את זה כרגע. כן. כמובן שלאחר שנה התעוררתי. ומה שמעניין, נפצעתי ביום ההולדת שלי. כעבור שנה התעוררתי ביום ההולדת שלי. וכל שנה ביום ההולדת שלי זה פשוט יום ההזכרה לחברים שלי. וזה פשוט מדהים. וכשחזרת להכרה, אז אתה זוכר שהנשמה חזרה לגוף? כמובן שלאחר שנה ההכרה חזרה אליי. ואתה הרגשת אז שהנשמה חוזרת לגוף? התחלתי להרגיש את הכאבים. חיים, רק תענה לי על השאלה הזו, אם אתה הרגשת שהנשמה חוזרת לגוף אחרי השנה. כמובן, זה אני רוצה לספר. אני רוצה לספר כי יש לי עוד זמן לספר, כי עברתי הרבה דברים למעלה שאני רוצה שהציבור ידע. אני רוצה שהציבור ידע מזה. אז אתה תספר לנו את זה עכשיו. מה שאני רוצה לומר עכשיו, שלקח לי שנה שהייתי צמח, שנה שהייתי בלי הכרה, הרופאים הגדירו את זה כמוות קליני. ההורים, המשפחה, ישבו כל הזמן סביב למיטה שלי. הם בחו, התפללו. למעשה, הרופאים לא נתנו שום תקווה לחיים שלי. הם כל הזמן אמרו להורים שלי, והרופאים שהיו חילוניים, הם אמרו להורים שלי, למשפחה, אתם אנשים מאמינים, תתפללו רק הבורא יתברך יעזור לו. וזה מה שהיה, הם פשוט המשיכו להתפלל והם הזילו הרבה דמעות שם. כעבור שנה התעוררתי, לקח לי עוד כמה חודשים טובים עד שהתחלתי לזהות את ההורים, לזהות את המשפחה. לאחר מכן התחילו השנים ארוכות בבתי חולים. הייתי כ-17 שנה בבית חולים. 17 שנה שעברתי הרבה ניתוחים בגוף שלי. 17 שנה רצופות. רצופות. עברתי הרבה השתלות בגוף שלי. היום אני קטוע יד שמאל. כל הגוף שלי צלקות. מדי פעם אני עדיין מתאשפז בבתי חולים. אני עובר בדיקות, אני במעקב של רופאים.
מדי פעם אני עובר כל מיני השתלות, אבל ברוך השם אני חי היום. ויותר מזה, היום אני חזרתי בתשובה, ואני בן של הקדוש ברוך הוא. ואתה, אני מבין שסך הכל 10 שנים אתה חזרת לעולם החופשי, מה שנקרא, מאז אותו אירוע. כן. 17 שנה בתחום. טוב, במשך כל השנים שלי בבית החולים, אני פשוט התחלתי להכיר את הבורא יתברך. דרך הפציעה, דרך הכאבים, דרך הניתוחים שלי, דרך כל מה שעבר עליי. ככה התחלתי להכיר את הבורא יתברך, והתחלתי להתפלל, ומה שמעניין, איך שהתעוררתי, איך שההכרה חזרה אליי, אני פשוט ביקשתי תליל ותפילין, שהביאו לי תליל ותפילין. כלומר, לפני, כלומר, מיד אחרי השנה ש... כן, מיד אחרי השנה שהייתי צמח, שהייתי ללא הכרה למעשה, איך שהתעוררתי, פשוט אני ביקשתי שהביאו לי תליל ותפילין. זה הדבר הראשון שביקשתי. ואתה זוכר? תליל ותפילין. אתה זוכר למה? אתה זוכר מה גרם לך את הצורך הזה? הרגשתי שאני רוצה להתפלל. הדבר הראשון. הדבר הראשון שביקשתי זה תליל ותפילין. כמובן שאת היד ניסו להציל את היד במשך 10 שנים האחרונות. 10 שנים. ניסו להציל את היד. להציל. אבל כנראה שהרופאים לא הצליחו להציל את היד. התפתח בינתיים נמק ביד. והיו חייבים להוריד את היד. ואני כל כך בכיתי, ואני כל כך בכיתי על דבר אחד. על זה שאני לא יכול להניח תפילין על יד שמאל. ואני ממש ביקשתי מהרופאים שיקטעו את היד כמה שיותר למטה, כדי שאני אוכל להניח תפילין על הקיבורת של היד. אבל כנראה שלא הייתה להם ברירה, הם היו חייבים להוריד, הם היו חייבים להוריד את היד מלמעלה. והיום זה פשוט מדהים היום. אני חייב לספר את זה על ה... אני חייב לספר את זה למאזינים. היום אני פטור מתפילין של יד, אבל אני לא מוותר על תפילין של יד. אני מניח תפילין כל בוקר, ואני פשוט בבוקר לפני התפילה אני משתדל לרדת למקווה הרי. אני טובל במקווה, ולאחר מכן אני הולך לבית הכנסת לתפילת ותיקין עם הנץ. ואיך שאני פותח את הדלת, זה פשוט מדהים, איך שאני פותח את הדלת של בית הכנסת, קמים 10 או 20 איש, הם מתווכחים ביניהם, הם רבים ביניהם, למי תהיה הזכות לקום ולעזור לי לנח תפילין. צדיקים. וכך אני מניח תפילין כל בוקר. אנשים עוזרים לי לנח תפילין. והיום, היום, היום ישנו בחור שאחותו נהרגה שמה, והוא שעוזר לי לנח תפילין כל בוקר. תגיד לי, ויעקב מרגיש טוב? הכל טוב איתו? אחי יעקב, הוא נפצע ברגליים. הוא עד היום הולך עם, הוא הולך עם מכשיר ברגליים. אבל ברוך השם, הוא גם, הוא בסדר, הוא גם חזר בתשובה. הוא התחתן, יש לו 3 ילדים. אני עצמי התחתנתי. גם לי 3 ילדים, יש לי 2 בנים ובת. ברוך השם, שתבח שמו. וברוך השם, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. אז מה ההורים? ואנחנו אותו. אז ההורים קיבלו אתכם במתנה למעשה. ההורים שלי כן, ההורים שלי כל כך שמחים, הם כל כך... כשהם רואים אותי, הם פשוט רואים אותי כי אני עד היום נחשב ביניהם כתינוק פשוט, הם דואגים לי, הם מטפלים בי, אני יכול להבין אותם. בטח. בלעדי ההורים שלי והמשפחה הנפלאה שיש לי, אני לא הייתי מגיע למה שהגעתי היום. הם עוזרים לי בכל דרך אפשרית, הם תמיד איתי.
אז אתה ממש, מה אני אגיד לך, זה יותר מנס רפואי. אחרי 42 כדורים... אתה צריך לראות את הגוף שלי. הגוף שלי ממש... כל הגוף צלקות. צלקות וחורים של הכדורים אפילו. כל החלקים הפנימיים פשוט חסרים לי. אבל אם זה אתה ברוך השם, חתנת ושלושה ילדים והכל... למרות הפציעה הקשה, למרות מה שעבר עליי, היום אני חי ואני נושם. ואני שמח שניתנה לי ההזדמנות, הזכות לקבל את הנשמה בפעם השנייה, לקבל את החיים. בפעם השנייה כדי ל... קודם כל כדי להיות בן תורה. בחיים שלי אני לא חשבתי שאני אראה את עצמי עם מתפלל או מקיים מצוות או יושב ולומד תורה. אני חושב שבשביל זה הייתי צריך לחזור לחיים. ואני שמח. מה אתה עושה אם אתה עובד, לומד? היום, ברוך השם, היום אני לומד בכולל. אני לומד בכולל, אני גם עובד 4 שעות ביום. מה אתה עובד? אני עובד במוזיאון ששייך למשרד התיירות בצפת. ושם אני מקבל הרבה תיירים, הרבה אנשים. אני גם למדתי לצייר. וברוך השם. ומתי התחלת לספר את הסיפור הקשה הזה? את הסיפור שלי התחלתי לספר ממש לפני כ3 שנים בערך. עד לפני, זה פשוט מדהים, אני אומר לך, כל החיים שלי זה פשוט מדהים לספר. אני עד לפני כמה שנים, 3 או 4 שנים, שפשוט לא יכולתי לדבר. לא יכולתי לדבר. מרוב הפחד, מרוב הטראומה שעברה עליי, הכל לא יצא לי החוצה. מה, פשוט לא יכולת לדבר? פשוט לא יכולתי לדבר. ואם כבר הייתי מדבר, אז הייתי מגמגם. והיום, ברוך השם, כמו שאתה שומע, היום אני מדבר יותר, אני מדבר היום יותר פתוח, יותר חופשי. כן, ממש. אבל אז לפני כמה שנים פשוט לא יכולתי לדבר. ואז בפעם הראשונה, אני... הכרתי את הרב שמואל אליהו, רבה של צפת. כן. והוא ששכנע אותי לצאת לעם ישראל. ולספר את הסיפור. הוא שנתן לי את העידוד לצאת לעם ישראל ולספר את הסיפור שלי. אני רוצה לציין שכל הזמן הזה, כי אני מדבר כעבור 17 שנה שהייתי בבתי חולים, כשהגעתי הביתה בכלל אני לא הייתי יותר מפתח הבית. אני פחדתי לצאת מפתח בית. הייתי יושב, מסגר בבית, והייתי מרבה בתפילות לשם יתברך. ותגיד לך, אם אתם נפגשים, כל החברים שהם יצרו? אנחנו מדי פעם, בעיקר פעם בשנה, ביום ההזכרה, ביום ההזכרה הממלכתית ל-22 הילדים שנרגו שם. אנחנו נפגשים ואנחנו מדברים ומשוחחים הרבה בינינו. עדיין מעלים את החוויות הקשות מאותה תקופה. ומה קרה? אני רוצה לציין שהרבה חברים מאותו אירוע שנפצעו היום הם חזרו בתשובה והם קיבלו עליהם תשובה גמורה. ומה קרה עם המורה והמורה? ברוך השם. המורה הוא גם היום, הוא שומר תורה ומצוות. אבל הוא, ברוך השם, נשארו בחיים, אני מבין, שניהם. כן, שתיהם נשארו בחיים. ושאלה שהיא אולי קצת מוזרה, אבל הדבר שאתה רצית הרבה שנים, ונלחמת עבור זה, וגם בשנה שהיית כנשמה מעל גוף, זה היה החיים עצמם. למה כדאי לחיות? למה כדאי לחיות? הרבה שואלים אותי את השאלה הזאת. אני רוצה לומר לציבור המאזינים שהחיים הם כל כך יקרים,
לחיים יש יש החיים זה הזמן. הזמן זה החיים. החיים כל כך יקרים שבאמת כדאי לחיות ולהתקרב אל השם יתברך ולעשות את רצון השם. היה שווה כל האיסורים, כל 17 שנה של בתי חולים והשנה הזו של מעל הגופה, היה שווה כדי להישאר חי כמו שאתה היום, העיקר לעשות רצון השם? היום ברוך השם, היום אני עושה את רצון השם. ואני משתדל לדקות את עם ישראל. היום אני מוזמן להרבה חוגי בית. ואני מקרב את עם ישראל לבנו שבשמיים. וזה התפקיד שלי בעולם הזה. ואני שמח מאוד שניתנה לי את הזכות לקבל את החיים במתנה כדי לעשות את רצון השם ולזכות את עם ישראל. ואני שמח למרות הפציעה הקשה ולמרות כל מה שעבר עליי. אני עובר הרבה איסורים. עדיין. עברתי הרבה איסורים. ואני שמח. אתה באמת אדם שמח עכשיו? אני אדם שמח. לא, ברוך השם. אני אדם שמח, בעיקר שאני עושה את רצון השם. זה מה שנותן לי את החיים עצמם. שאתה עושה את רצון השם. כמה שצריך ללמוד מהסיפור שלך, כמה צריך ללמוד איזה מוסר... שבהרבה הרבה ספרי מוסר אי אפשר למצוא אותו, אפשר ללמוד מהסיפור החיים הנורא הזה שלך, ההתמודדות עם הכאב, עם השכול, עם הפחדים, עם הרצון לחיות. ובסופו של דבר אתה אומר שכל זה היה שווה כדי לחיות כשומר תורה ומצוות, וזה הדבר היחידי שמשמח אותך, שאתה יכול לעשות רצון השם וגם לתת לאחרים. אתה שומע? כן. חבל ש... שאתה וציבור המזלים לא יכולים לראות את התמונות שיש לי כרגע ביד. אפילו אני מחזיק כרגע ביד את המודעת אבל, הספיקו להוציא מודעות אבל. ההורים שלי היו אמורים לקבור אותי. מה אתה אומר? הם היו צריכים לקבור אותי. ועד היום מי שמגיע לבית העלמין בצפת בסמוך לקבר הרי הקדוש ישנה חלקה, יש בעצם שתי חלקות. חלקה קטנה, שזו חלקה של ילדי אביבים, שנרצחו גם הם באוטובוס הדמים באביבים, ועל יד החלקה, יש חלקה של 22 קברים של החברים שלי, ובשורה האמצעית, ישנו קבר נוסף, שבו היו אמורים לטמון את הגופה שלי. מה נגיד, שמענו כבר הרבה סיפורים כאן באנשים מספרים על עצמם. אני מודה ומתוודא שזה הסיפור הקשה ביותר ששמעתי. אני אומר לך, כל כך קשה לי לספר את הסיפור, ואפילו עכשיו שאני מספר אני פשוט עם דמעות בעיניים. טוב, אני מבין את זה. זה פשוט מדהים. זה עבר שלא לא נמחק. תראה, יש לנו כאן עוד 20 דקות להיות איתך. אתה אמרת שכשהיית בשמיים, כן, אז ראית הכל. לא, אני רוצה שוב לחזור לרגע שבו המחבלים פשוט יורים בי וקוצרים אותי. שלושה מחבלים שעמדו מולי מדבר קצר מאוד, הם ירו בי 42 כדורים ורציפים שחזרתי בכל חלקי גופי. נפלתי על הארץ מתבוסס בדמי. הרגשתי קצת, הכוחות שלי עוזבים אותי, קצת הנשמה מתנתקת מהגופה שלי. הרגשתי שאני צולל לתוך עמקי האדמה. ואז אני רואה מוליד, אני רואה, היה אור חזק שמשך אותי אליו. אני הולך לכיוון האור הזה. כמובן ששמעתי הרבה צעקות, הרבה קולות במנהרה. היו הרבה יצורים שונים. שמנעו ממני מלהגיע אל האור הזה. אלה היו יצורים בדמות חיות, עם כל מיני ראשים, עם כל מיני זרועות, שמנעו ממני מלהגיע אל האור הזה. אבל אני רציתי לחיות. רציתי להגיע אל האור הזה, כי זה היה אור חזק שמשך אותי אליו. הרגשתי שאני מקבל כוחות מן השמיים, ופשוט נלחמתי עם אותם יצורים. וככל שהתקרבתי אל האור הזה, האור הזה נעשה יותר גדול, ויותר גדול ויותר גדול. אני מגיע אל פתח האור הזה ואז אני מרגיש יד
שמלטפת אותי ואוחזת אותי בחוזקה ומכניסה אותי בחוזקה אל תוך פתח האור הזה. זה היה אור גדול, אור שקשה לתאר אותו. אור מסנבר? אור מסנבר, קשה לתאר אותו. ואז אני רואה מולי דמות מלאך התורה עוז והדר שקיבלו אותי בעולמות העליונים ואומרת לי, חיים, גזרו עליך מיטה בשמיים. פתאום אני מרגיש עצמי כמרחב באוויר. אותו מלאך, אותו דמות לקח אותי לבית חולים, ושם צפיתי מעל הגופה. ראיתי את הגופה שלי למטה שכובה על המיטה, מרוסקת, מכוסה בסדין לבן. ההורים שלי, המשפחה, הרבה אנשים שהיו מסביב למיטה בוכים ומתפללים. ואז אני שומע את המלאך שקיבל אותי בעולמות העליונים אומר לי, חיים, אתה רואה למטה חושבים שאתה מת, אבל תדע לך אתה תחיה ואתה תצטרך לעשות הרבה תיקונים בעולם הזה ולהחזיר הרבה טועים בתשובה. מה אתה אומר? מלאך ממש ככה? כן. מה זה, אתה ראית דמות של מלאך? ראיתי דמות של מלאך, כן. ראיתי מלאכים יושבים סביב לשולחן ארוך, והם פשוט דנו אותי למיטה בשמיים. ואז אני שומע את המלאך שאומר לי, אתה רואה, חיים, בזכות התפילות של האנשים למטה, בזכות הדמעות שלהם, בזכות התפילות שלהם, אתה תחזור לחיים ותצטרך להחזיר הרבה טועים בתשובה. כמובן שפתאום אני שם לב, אני רואה אישה מתקרבת אליי. בהתחלה לא הכרתי אותה, אבל ככל שהתקרבה אליי אני פשוט זיהיתי את הסבתא שלי שנפטרה עוד כשהייתי ילד בן 5, והיא נפטרה. הסבתא שלך? הסבתא באה לקבל אותי בעולמות העליונים. היא הייתה קורנת מאושר, היא הייתה שמחה, היא הייתה מחייכת. את כל הדברים האלה ראית? את כל הדברים האלה ראיתי. ואז שוב אני שומע את המלאך שאומר לי, חיים, אתה תחיה ותצטרך לעשות תיקונים ותצטרך לחזור הרבה טועים בתשובה. ואז פתאום אני מרגיש כאילו שדוחפים אותי למטה. הרגשתי שהנשמה צוללת שוב לתוך הגופה, וכמו שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם ונפח באפו נשמת חיים, הרגשתי מין כאב חד באזור הראש והמצח. הנשמה חזרה לגוף דרך האף, ופתאום הגופה שלי התחילה לזוז בחוזקה על המיטה מצד אל צד. ההורים, האנשים, הם פשוט לא האמינו למראה עיניהם. הם לא יודעים מה קורה פה. הם עמדו פשוט ללוות אותי לקבר. הם עמדו לקבור אותי. רגע, ואז, לא הבנתי, חיים, זה הרגע שבו נכנסה לך הנשמה? כן, זה הרגע למעשה שהנשמה נכנסה לגוף שלי, והתחלתי להרגיש את הכאבים, את כל מה שקורה לי. רק בוא, אני קצת איבדתי את הכיוון. עכשיו אתה אומר, כלומר בהתחלה אמרת שלמעשה אתה היית בתוך חדר המתים, ושם הגיע הדוד שלך, והוא עובד בחברה קדיש, אז הוא זיהה שאתה חי. והיה דופק חלש, לא אמרת שהגופה זזה. ועכשיו אתה אומר שבדרך לקבר הגופה זזה. בואו רק תעשה סתר ב... אני מדבר אחרי השנה הזו שהייתי מחוסר הכרה. כן, אז מה, הובילו אותך אותם לקבר? הרופאים לא נתנו לי שום תקווה. הם היו בטוחים שאני מת. אחרי, כלומר במהלך השנה הזו... כן, זה לאחר שהוציאו אותי מחדר מיטי, ולאחר שזה... פשוט ההורים שלי עמדו לקבור אותי. מה אתה אומר? זה לא סיפרת לנו קודם. ואני מחזיק פה, ביד שלי פשוט את מודעות האבל. מה אתה אומר? אוהב היום. ואני אשמח בהזדמנות אני אשמח לבוא ולהראות את זה. לא, זה מספיק. יש לי פה קלסר עם תמונות, עם כתבות. בזמנו אני נחשבתי לנס רפואי. וזהו, וככה עברו על הישנים 17 שנה בבית החולים,
בתוכם הייתי כעשר שנים בבית לוינשטיין, ברננה, ושם עברתי שיקום קשה מאוד, עד שעמדתי על הרגליים. היום ברוך השם, היום אני עומד על הרגליים, אני הולך, אומנם קצת בקושי, אבל אני שמח, אני שמח בחלקי. הילדים שלך בני כמה הם היום? היום הילדים שלי הגדול הוא בן 18, הוא עומד להתגייס לצבא הגנה לישראל, ואני רוצה בזה דווקא. לי זה חשוב מאוד שהוא התגייס לצבא, כי אני עצמי, החלום שלי היה להתגייס לצבא, אבל בגלל הפציעה פשוט לא יכולתי לממש את הזכות הזו לשרת בצבא. והוא יודע, הוא יודע מהסיפור שלך? כמובן שהוא יודע, הוא מדי פעם הוא בא איתי להרצאות, והוא יודע. בסדר. בחור טוב, היום הבנים לומדים בישיבה בצפת. שיהיו בורים. הם לומדים תורה. יפה, זכית. הם עושים את התורה שם. זכית לילדים צדיקים. כן, ברוך השם. אני חושב שאתה לימדת אותנו כאן שיעור גדול לדעת ולהעריך את החיים, לדעת ולהעריך את לנצל את הזמן כמו שצריך. מה שאנשים קיבלו במתנה בלי כל אותו סבל ויסורים שסבלת והתייסרת, אז... אוקיי, יש לי זה עוד דקה או שתי דקות? יש לך הרבה יותר משתי דקות. אני רוצה פשוט פה, אני כתבתי פה מין, אני קורא לזה תפילה. מין תפילה שאני כתבתי, ואני חושב שבתפילה הזו אני פשוט מציתי את כל מה שעבר עליי. כן, בבקשה. וחשוב לי לקריא את זה לציבור המאזיני. כן. ככה, כתבתי ככה, כי כל פה לך יודע, לכל לשון לך תשבח. כן, זאת המציאות שאותה אתה שוכח. למה אתה ממהר? וממה אתה בורח? אותך השם הביא לעולם, ואותך הוא לוקח. מה שלא תעשה פה, אתה רק עורך. אתה רץ ופועל, ולמי אתה כל כך תורח? אם זה שבבוקר את העיניים שלך פוקח, או לחבר שאתמול כעסת והיום אתה כבר סולח. אל תשכח שבכל אדם השם נשמה נופח, ובלעדי הנשמה אתה כמו בלון שהאוויר ממנו פורח. בורא עולם את הפה פותח, בורא עולם לך את הפה פותח. מה מותר להגיד ומה אסור להגיד, אתה לפעמים שוכח. אבל מה שבטוח בשמחה, את השם אתה תמיד צריך לשבח. יש לי עוד קטע קטן. שבאמת פה הייתי אומר שמציתי פה את כל מה שעבר עליי. כל עצמותיי תאמר להשם, מי כמוך מציל עניים מחזק ממנו. נכון שלא נשאר לי הרבה גוף, אבל הרבה נשמה שמאוד רוצה לעוף ולצאת. קיבלתי את הנשמה בחזרה, והיא רוצה לצאת ולטייל ממקום למקום בכל רחבי ישראל, להחזיר אנשים בתשובה. אני מאוד משתדל, אני מאושר שבחלקי נפלה הזדמנות בשנית לרדת מלמעלה ולסדר פה תוכנית. זו הרגשה נפלאה, כי זו כל התכלית. אני מודה לבורא עולם שיראה לי דרך האמת. זו דרך מיוחדת, אליה אתה נמשך כמו מגנט. מי שמתחיל בזו הדרך כלל לא מתחרט, מהם כל הדרכים נפתחים לך פתאום. כן. בסדר עכשיו? כן, בסדר. אז אנחנו היינו בתוך הסערה שם ב-27 שנה לאחור, נכון? במעלות, כשהמחבלים נכנסו, מחבל אחד עלה לקומה העליונה והוריד את כל הבנות, והשני... נשאר איתכם, עיקה אותך בעיטה בצלעות ומכת של רובה בגב. הרבה צרחות, הרבה צעקות. שם היינו. כן,
הנכדים הם מחלקו לנו פתקים, בואו הם מבקשים את הדרישות שלהם. כן. בינתיים השעי הבוקר עולה. כמה שעות היה בתוך הלילה כל הסיפור הזה? המחדים חדו, הם חדרו לבניה בית הספר בשלוש וחצי בלילה. אז כלומר הייתם במחיצת המפלצות האלה כמה שעתיים, שלוש? היינו כ-14 שעות בני ערובה. לא, עד הסוף, כלומר בבוקר, אני עד הבוקר שמעת הבוקר עלה, זה שעתיים בערך, שלוש שעות? כן, בערך. ומה הם עשו במהלך השעתיים שלוש? הם עיקו אותנו. סתם ככה? באו ועיקו? הם עיקו אותנו, הם ירו לתקרה כל הזמן. הם העמידו אותנו כגדר חיה על יד החלונות. הם ירו לנו בין הרגליים ולצדי הראשים. ולמה כל זה? הם בעטו בנו. קשה לשכוח את המכות שקיבלנו מהם. ולמה כל זה? סתם אכזריות באלמה, לא, כן. לא כי עשיתם איזה משהו, לא. שמעתם בקולם. אפשר היה לראות את הסכינה בעיניים שלהם. הם באו במטרה להרוג. ואתם נאלצתם לעמוד ולספוג את המכות ולעמוד כגדר חיה? כן, הם היו כל הזמן מאיימים עם הנשק. הם אימו כל הזמן שכל חמש דקות הם יוצאו אותנו להורג. היינו ממש מפוחדים, בכינו. ואז אני ניגש אל התיק שלי. על מנת להוציא איזה קופסת שימורים או איזה פרוסה לאכול משהו על הבוקר. וכשאני פותח את התיק, אני שם לב שבתוך התיק יש תליז ותפילין שקודם לכן אני לא זכרתי שהכנסתי לתיק תליז ותפילין, אבל נזכרתי באבא שלי והייתי בטוח שהוא שם את התליז ותפילין בתוך התיק. ואז התרגשתי מאוד, בכיתי, ידעתי שאני עומד למות. ואנחנו יודעים שמצווה הבאה דרך התחמצנה. ידעתי שאני עומד למות. הוצאתי את התלית, התעטפתי בתלית. והם ירשו לך איזה מחבלים? הם לא ירשו לי, אבל זה מה שעשיתי. הוצאתי את התלית, התעטפתי בתלית, הוצאתי את התפילין, והנחתי תפילין כשהדמעות חונקות את גרוני. והתחלתי להתפלל מעמקי נשמתי לבורא דברך שיציל אותנו ויעזור לנו. אני רק רוצה לציין שעד לאותו יום התפילין שלי היו מונחים בארון, וכשראיתי את התליז התפילין הרגשתי חובה להתעטף בתליז ולנח תפילין, כי ידעתי שאני עומד למות, וזה מה שעשיתי. ולמה? למרות שאתה היית למעשה רחוק לגמרי, כמו שאמרת, לא היה לך בכלל קשר עם בורא עולם, לא התפללת אליו אף פעם. אז מה? כן, זה הפעם הראשונה שהייתי אומר שהתפללתי לבורא ברך מעמקי נשמתי, ממש תפילה שבקע מתוך הנשמה. כשהחברים שלי ואח שלי יעקב זועקים עליי, צועקים, אומרים לך, מה אתה עושה? המחבלים יהרגו אותך. אז אמרתי להם שבכך ובכך הם באו במטרה להרוג אותנו, ומה טוב למות כשהתלית והתפילין מונחים עליי. לא עברו שניות וכל החברים הוציאו ספרי תהילים קטנים. אתה מכיר את ספרי התהילים הקטנים האלו? וכולם התחלנו להתפלל לבורא יתברך יחד בדבקות. מאיפה היה להם את התהילים? כנראה שכל אחד לקח איתו את התהילים קטן. מה אתה אומר? והתחילו פשוט להתפלל, כל הילדים שנקראים חילוניים עמדו והתפללו. כן, בעצם זה היה בית ספר דתי, אבל לא דתי דתי, זה לא, עשינו מה שבא לנו. אבל בכל זאת לקחנו איתנו את ה...
את הטעינים, ויחד התחלנו להתפלל בורא ברך, למרות שידענו שבחוץ, בחוץ, כוחות צה"ל והביטחון נמצאים בחוץ, והיינו בטוחים שהם מתכננו פעולה כדי לחלץ אותנו. אבל אנחנו יודעים שבשעת צרה אין לנו על מי להישען, אלא לבינו שבשמיים, ופשוט התחלנו להתפלל ולפקוט לבורא ברך שיציל אותנו ויעזור לנו מידיהם של אותם מרצחים. הרגשת שהוא שומע את התפילה שלך? כן. הייתי בטוח שהוא שומע את התפילה שלי. ואז אחת הבנות ניסה לברוח. רינה כהן, זכרונה לברכה. היא הייתה ילדה בת 17, שהיא שמה לב שדלת אחת הכיתות היו פתוחות. היא ניסתה לפתוח את הדלת על מנת להיכנס לכיתה ולקפוץ מהחלונות שהיו בכיתה. ככה היא חשבה להינצל, ככה היא חשבה לברוח, אבל המחבלים הבחינו בה וירו צרור לעברה והרגו אותה במקום. ראינו את איך שהדם ניתב החוצה מהגוף שלה, הגוף שלה ממש היה מרוסק מהיריות, מהכדורים. היינו בטוחים שהגיע הזמן שנמסור את נשמותינו לבורא יתברך. חוויה נוראה לילדים. ואז המחבלים ריכזו אותנו בתוך הכיתה, הכניסו אותנו לתוך הכיתה. זו הייתה כיתה קטנה וסגורה. הם הלכידו את הכיתה בכל מיני פצצות וחומרי חבלה, למרות שעל הגוף שלהם היו רימונים חיים ופצצות שהם הניחו על הגוף שלהם. שכבנו על הארץ, דיברנו הרבה בינינו, הבטחנו הרבה הבטחות. מה דיברתם? דיברנו, הרגענו אחד את השני, והבטחנו הרבה הבטחות שאם מישהו מאיתנו יצא מפה חי, או שנספר לעולם כל מה שעבר עלינו באותם שעות. מה זאת אומרת או שנתחתן? הרי היינו שם גם חברים וחברות. אז הבטחנו שאם נצטרך חיים מהבינה, אז שר לחופה. לי הייתה חזרה שנהרגה שם. שאני שומר מכתב ממנה עד היום. שממש הבטחנו אחד לשני שאם נצטרך חיים מהבינה, זה ישר בחופה. אבל היא נהרגה שם. שכבנו על הארץ, כתבנו הרבה מכתבים להורים. והייתי רוצה להקריא מכתב אחד. יש לי פה כמה מכתבים, אבל אני רוצה באמת להקריא מכתב אחד של אחת הבנות שנהרגה שם בסופו של דבר. והיא כתבה מכתב להורים שלה, ואני אשמח להקריא אותו. כן, בבקשה. היא כותבת ככה: זה מכתב שנמצא בכיס הדובון של אילן הנאמן, זכרונה לברכה, והיא כתבה את המכתב הזה 5 שעות לפני מותה. היא כותבת ככה: אמא, אל תבכי כשאמות. אבא ואמא היקרים, שלום. השעה היא עכשיו 11:25 בבוקר, ואני לא יודעת כמה שעות נשארו לי לחיות. אז אני כותבת לכם, אני מקריא את זה ודמעות עומדות לי בעיניים. אני מצטערת, אמא, שלא שמעתי בקולך ונסעתי. כן, אני יודעת, לא הכרחת אותי להישאר, אבל דעת ועדת שלא יצא. אבל יצאתי כי ידעתי את המוטל עליי. רציתי להגיד תודה על החינוך שנתתם לי, ועל השינויים היפות שעברו עליי, והכל לזכותכם. עכשיו אני בת 15 וחצי, והנה נגזר עליי למות,
אמות בשקט ובכבוד ואמונה. כן, אמונה, את זה נתתם לי. אמרתם לי תמיד שללא אמונה החיים תפילים וכואבים הרבה יותר, ועכשיו בשעות הקשות האלו אני מאמינה הרבה, וגם מאמינה שאתם צודקים. החיים לא נותנים לבן אדם הרבה, אין לו ברירה, כמעט בכלום, לא מתי ואיפה להיוולד ולא לאיזה הורים להיוולד. אבל לי היה טוב, הייתי ילדה דתית בארץ ישראל עם הורים נפלאים, איתכן שעות גדולות לא היו לי, לזה לא זכיתי, כנראה גם לא אזכה, אבל תודות לכם עברתי מבחני הכבוד בשעות קטנות ואפורות, שעות יומיות ורגילות. אמא, אל תזכי הרבה כשעמוד, כשלרבקה אחותי תלד ילד, תקראו לו על שמי, אילן או אילנה, ותחנכו אותו כמו שחנכתם אותי, שיהיה חזק ושידע מה המטרה שלו בחיים ולמה הוא נולד. אני יודעת שהיו לכם חיים קשים לפני ואחרי שנולדתי, וכשאמרו תהיה קשה יותר, אבל תזכרו תמיד שהסבל והסבל תמיד יביאו איתם שורות של שמחה וסיפוק. אני לא בוכה, העיניים שלי יבשות, לא כואב לי שאמות, ואני לא מצטערת, וכשאגיד שמע ישראל בשעה האחרונה אחשוב עליכם. הייתי צריכה לצאת לטיול הזה, אסור לנו להשבית את החיים, הסכנה תמונה לנו בכל מקום, ואם נקדרה גזירה בשמיים היא תמיד תתקיים. אם נתחבא במקלטים הסכנה שלנו גדולה יותר, ומוטב לחיות חיים אנושיים ולהרג על קידוש השם. את המכתב הזה שהוא האחרון שלי בעולם תקנו לכל בני המשפחה לקרוא, מסרו להם דש באהבה רבה ממני,